המדריך האינטראקטיבי למבולגן, המדריך שיגמול אתכם מהרגלים רעים. נלחץ על אייקון המדריך ונגיע למסך הפתיחה. אנחנו עושים ניקיון יסודי, קירות, חלונות, לבבות ובגדים, סבון ומברשת, מקליט משומשת, ומי שרוצה שיבוא לעזור. המדריך מחולק ל4 פרקים. 1. שלבים ראשונים, מבוא לנגמל המתחיל. 2. שיטות, שלבים מעשיים להצלחת התהליך. 3. תופעות לוואי, תופעות שעלולות להופיע כתוצאה מההסתגלות למצב החדש. 4. טיפים, ריכוז כלים לשימור הצלחת תהליך הגמילה. נלחץ על שלבים ראשונים. שלבים ראשונים. השלב הראשון, מכירים בבעיה. טוב, אני לא יכולה יותר עם הבלגן הזה. השלב השני, מסלקים תירוצים. אויש, ממש אין לי זמן לזה. אני יודעת איפה כל דבר נמצא. יפה שלי, אל תדאגי, הכל בשליטה. נו, עוד מעט. תכף. עכשיו. השלב השלישי, מוצאים מוטיבציה. למה לי לעשות את זה בכלל? הידעתם? אחד מכל 12 זוגות נפרד בגלל מריבות על סדר. השלב הרביעי, צאו למשימה. החליפו בגדים. שימו איזה שיר טוב. והכינו ציוד. סיימנו את השלבים הראשונים, וכעת נעבור שיטות. השיטה הראשונה, צלמו תמונות לפני ואחרי שיעודדו אתכם לסדר בפעם הבאה. השיטה השנייה, קבעו תאריך מראש. מזל טוב! השיטה השלישית, תמיכה הדדית. שתפו חברים בהצלחותיכם. אין כמו פידבק חיובי. השיטה הרביעית, 2 סבבי סדר וניקיון. 10 דקות בבוקר, 15 דקות בערב. גו! סיימנו את השיטות, וכעת נעבור תופעות לוואי. הפוטנציאל הגבוה להתמכרות לבלגן מביא לקושי רב להיגמל ממנו. במהלך ניסיונות הגמילה מופיעים תסמינים ותופעות לוואי אשר עלולים לפגוע בהצלחת התהליך. אך אל דאגה, התופעות חולפות לאחר שמתרגלים למצב החדש. ולבסוף, אינדקס שירכז עבורכם את כל הטיפים לשימור הצלחת הגמילה. כעת, כשיש ברשותכם את הכלים הנדרשים, אתם מוכנים לשינוי. צאו לדרך. שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד, איזה